היי חברים, בואו לפתוח איתי אנבוקסינג. זאת אומרת, חכה לפתוח את זה, והם פה קלפים פוקימון. זה משהו אחר. פשוט אני קניתי פעם מתנות ואני לא זוכר מה הם, רק פתחתי אותם, אבל אני לא זוכר מה הם, אז כאילו בואו לפתוח איתי אותם, בואו לראות. אוקיי, שמרתי בואו אחד כזה אחד כזה. אוקיי, כאילו אוקיי, רגע כזה. בואו נראה מה שמתי פה. אימא'לה, מה זה? תקלו את זה, כאילו טוב, סבבה. אוקיי, זה נפל רגע. זה פה. אני עשיתי באותו רגע שאני הבאתי את זה. מה היה לי לעשות עם זה? טוב, לא יודע. ארנק של פיקאצ'ו עם בתוך משרוקית ואיזה כאלות מיני ממש, ומיני סקווישי. הנה, יכולים לקחת אותו לאיפה שבא לכם. תחזיר אותו. עוד שתיים. טוב, מהר. טבלה. עוד סקווישיז. עוד סקווישי. יש כאן שתי מתנות שבני דודות שלי שמו. אני לא ידעתי עליהם, אבל הם שמו לי פרנקים את הרבידות. הם הביאו לי אחד עיגול, אחד כזה. סתם, לא בני דודות שלי, אני שמתי את זה. עכשיו אני שמתי את זה, אבל אני קודם כל הוצאתי את הדברים, ואז הוצאתי את הכל ושמתי. יאללה. נתתי איזה חלק טיפה לבני דודות. לאמא שלי. היא לחצה לי 6,696. אוקיי, נייס. ודבר אחרון של היום. את זה. אם אתם מכירים את זה. אוקיי. זה.